זאת אומרת, רבותיי, מי שלא עמל בתורה, מי שלא עמל בתורה, ואם לא תשמעו לי ותעשו במצוות האלה, בחוקותיי תמאסו, הוא לא עמל בתורה. אז זה לא רק שהוא לא עמל בתורה, אז אני לא עמל בתורה. רבותיי, מי שלא עמל בתורה, אז גם כשהוא רואה מישהו אחר עמל בתורה, הוא מזלזל בזה. זה לא חלק ממנו כבר. כי אתם יודעים, אני אסביר לכם איך זה פועל בטבע בנפש האדם. הרי אם אני לא עושה את זה ואני אעריך את זה, אז משמע אני טמבל. מה, אתה מעריך את זה ואתה לא עושה את זה? רגע, אז למה אני לא עושה? כי זה סתם שטויות, נומך איך אתה, נראה לך? הבנתם איך זה עובד? הנה, עכשיו היינו בבית האבלים, דיברתי שם, אז מישהו שמואל שומע אותו, איזה אחד מבוגר, אומר לו, מי זה הפרזית הזה שבא לפה לבלבל את המוח? יאללה, שילכו לעבוד, שילכו לצבא. הוא מסכן, אני לא מאשים אותו. אין לי שום משמל לאיש הזה, זה התנאים שבהם הוא גדל, זה תנאי המחיה שלו, וזה מה שהוא ניזון יום ולילה. וזה עבירה גוררת עבירה, כי כשהוא לא עושה את המצוות, והוא לא מקיים אותם, והוא לא לומד, אז הוא מואס באחרים העושים. שמואל רש"י אומר, מואס באחרים העושים. משפטי תגעל נפשכם, שונא את החכמים. שמעת מה זה תגעל נפשכם? הוא רואה רב, הוא נגעל. זה מה שהיה עכשיו. איכס, זה הדתיים האלה. איכס, תגעל נפשכם, שונא את החכמים. למה? החכם הוא הסמל של התורה, אז זה בשבילו כבר גועל. לבלתי עשות מונע את האחרים מלעשות. שמעתם מה קרה כבר? לבלתי עשות, עכשיו השלב הבא. הוא רואה מישהו הולך לעשות את המצווה, אומר לו, עזוב, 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 עזוב. אתה רוצה שטויות שלך, יאללה, אתה... טוב, אתה עושה, מה אתה, אתה השתגעת, מה אתה עושה? אני לא יודע אם להגיד את זה. אבל אני אגיד לכם משהו. שבוע שעבר איזה מישהו נפטר, לא משנה. לא אגיד, לא אפרט יותר מדי, שאולי המשפחה לא יבינו מה אמרתי. נפטר בחור צעיר, בתאונה טרגית. חבר שלו מתקשר אליי, אמר לי, הרב, אתה יכול לבוא לדבר? חבר שלי, פה, מזה, טוב. מה קורה? הוא אומר לי, אתה לא מבין, הרב. המשפחה יושבת שבעה, הם לא מרשים להתפלל באוהל. לא להניח תפילין, כלום. שום סמן יהודי לא להכניס לאוהל. למה? הם כועסים על הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לי, והוא עצמו, לפני שנפטר, הוא היה חבר הכי טוב שלי, בחור צעיר, בן 25. לפני שנפטר, הייתי מתחנן לה, והוא לא הסכים בשום פנים ואופן, לא להניח תפילין, ולא כלום, ולא כלום, ולא כלום. אתם מבינים, בן אדם שבורח מהמצוות, גם כשהוא נפטר, לא נותנים לו את ההזדמנות מהשמיים שהמשפחה ישנאו את זה ולא ייתנו לזה להיכנס. הוא אומר לי, הרב, התווכחתי עם אמא שלו, שהיא הסכימה שנעשה קדיש וזה, אבל שזה יהיה מחוץ לאוהל. אתם מבינים מה שזה? ודיברתי איתה שאתה תבוא לדבר, אז בסופו של דבר היא הסכימה, אבל תראה, אמרתי לו, תשמע, אני לא מוכן לבוא, אני לא צריך תלבצים, אין לי כוח לבוא לריב עם אנשים, אם זה הסגנון שלהם, אז מה יש לעשות שם? אבל תראו איזה אומללים, אני אומר לכם, אני לא מסתכל על זה חס ושלום בכעס, תראו איזה אומללות, תראו לאן הביאו את העם שלנו, אנחנו צריכים לבכות, תראו לאן הביאו את האנשים.